טוב, אז מה קורה חברים? פה רון. ויונתן מהערוץ אקס גיימס. בסרטון של היום אנחנו נסביר לכם על הערוץ תוך כדי שאנחנו משחקים בד וורס, אז יאללה, בואו נתחיל. ומתחילים. טוב חברים, אז אנחנו במשחק הראשון, ויאללה בואו נתחיל לדבר על הערוץ. אז הערוץ שלנו זה הולך להיות תוכן של מיינקראפט ועוד כמה משחקים במידה ונרצה. סרטונים לבד, נגיד, רון לבד משחק באיזה שרת, ואני לבד, והיו גם אורחים כמובן. כן, גם אני מתחיל עוד שנייה מתחיל איזשהו שרת SMP שאני נמצא בו, על טוניה למי שמכיר, ואני אצלם עליו טיפה ואעלה לערוץ. יונתן בינתיים יעשה סרטונים של בד וורס, לא יודע. טוב, יונתן, אני נפלתי. שים אלינו טיפה. כן. אז יש לי פיירבול שישביט אותם. משם. להם כמה... יונתן, מצד שני, יא. אז אם זה מעניין אותך, גם הכחולים פה ציונים. איזה כיף. איזה כיף שיש קרוס סטרימינג. פאק. ראיתם איזה עכשיו פיירבול אני? בסט. יונתן אשף הפיירבולס, יונתן, בוא תזכיר לנו כמה כוכבים אתה, יונתן. אני אהיה... אבל מול כוכבים. תסתכלו על ה-XP שלו ותראו כמה הוא, ותסתכלו על ה-XP שלי ותראו כמה אני. אתם כאילו תראו שיש הבדל ממש קטן, ממש. בוא תעלה, תגיע מהר, שמתי TNT. יופי, אני בא. טוב, אז כאקווה, כן. וואו, אקווה אלה טובים. אז כן, נראה לי זה אקווה. הורסים לנו! לא, הרסו לנו. יאללה, משחק הבא. יאללה. בוא תראה את הדבר הזה, מה זה הדבר הזה? אז מה? את זה, תסתכל עליו, על הפרצוף שלו. כן, רון, הוא בוואי, תסתכל עליו, את הפרצוף הזה. טוב, יש לך גולד? טוב, יאללה, אנחנו במשחק השני. תסתכלו על טים ווייט במישהו בשם אולי פריק. הפרצוף שלו די מצחיק. אני חייב גולד בשביל להגנת. כך. גולד אחד. וואי, לא ביקשת ממני משחק קודם גולד, למרות שאתה מבקש ממני הרבה פעמים. כן. מה עובר עליך, יונתן? יונתן, האם אתה לא יונתן האמיתי? לא, רון, תקשיב. זה יונתן החייזר. אם אתה עכשיו הכל מבין. כאילו שאתה בכללי לא חייזר, אבל בסדר. לא נפלתי עכשיו. לא פורצים עלינו, בוא פה. איזה כיף שיונתן הוא העורך שהוא יכול לעשות את מה שבא לו ואני לא עושה עם זה כלום. רון, אני לא החמצתי. שלום! יואו! אני גם לא החמצתי את הפיירבול. זה בגלל שיש לנו ערוץ יוטיוב. אתה פח אתה. איזה פח. זה פח זבל. זבל של עופות. נו, תביא את זה, תביא כבר פיירבול, יש שניים פה. הם יקפצו עלינו, יאללה. זרוק, שלח. יופי, כל הכבוד, שניהם נפלו. יופי, שניהם מתים. הלאה. תקפוץ, תעלה על הגשר, רון. לא נפלתי. נראה לי. כן, אין להם הגנה. הפלתי אותו. אף אחד לא יפרוץ עלינו. רון, אחי, תקשיב. אני מרגיש שזו המיטה הראשון שלי על הצ'אנס. יאללה. יואו, הוא פספס אותי מפלט. TNT, שים. עכשיו, שים. הוא ירביץ לך. לא, יונתן, למה נפלת? לא, אחי, ה-TNT השנייה מנע ממני להרוס את המיטה, אבל עדיין הרסתי. יש. רגע, מי הרג אותו? מי הרג את הבלו הזה? תקשיב, הרגע ראיתי את ילו מנסה לפרוץ עלינו ונופל לבול. אקו פורץ עליהם, אני אעזור לו.
אקווה פורץ אלינו, מה? למה שתעזור למישהו שפורץ אלינו? רגע, הילו הזה שניסה לפרוץ אלינו, היה פיינל קיל של עצמו. וואטה. מה? יאללה, יונתן אשף הפיירבולים. וואי, עוד... יואו, יונתן. יונתן, תספר. יאללה. יונתן, תספר לצופים איך כאילו איך אתה ממש אוהב לפוצץ אותי בפיירבולים. יואו, זה סיפור טוב, אני... כל הזמן רואים שהם יצא לצרוף פיירבול, הוא בא מלפניי ואז הוא מפוצץ אותנו. דרך אגב, הרגתי את הפועל למטה. אתה חושב שאני יכול לקפוץ את הקפיצה הזאתי? אני... גם את זה אתה ראית, אה? גם את זה לא ראית, זה כזה ברור, אבל סיימתי מה יחד. טוב, יאללה, יואו, ממש לא הרגו אותי. כן, בוא לאקווה, ממש לא הרגו אותי הרגע, ממש לא, מה? לא קרה. יאללה, נראה לי זה היה המשחק האחרון. הרגתי את אקווה עוד פעם, יואו, כמה פעמים אני הורג אותו עם... יואו, גם אני, יואו. יואו! אתה צוחק עליי. וואי, זה היה ההריגה הכי טובה שעשיתי אי פעם בחיים שלי. יש להם אובסידיאן? כן, כאילו לא אובסידיאן, תשיג פיקאקס טוב. אני יודע שאתה יכול ללכת ליאלו או משהו. תשיג שם. אני אצל רד. רון, בוא... לא נפלתי עם 3 TNT ופיקקס. לא מתתי. מה? לעזאזל. אקווה מטומטם אחד מהאמצע. יאללה. לא, איזה דפקתי לו קומבו של הסמכות. נראה לך שאני כזה לוזר? בוא תקשיב, אנחנו חייבים עכשיו ללכת. אני הולך לאמרלד, אם אני מת. בוא תקשיב. אם אתה מת, אני לא ארחם עליך. אם אתה מת, זה בעיה שלך. אני כנראה אפול מהספיד ברידג'. כן, אמרתי. זה הסרטון להיום. מקווים שנהנתם. תעשו סאב ולייק. יאללה ויאללה ביי.